היי, מחשבה קצרה. אם באמת הכנסת הולכת ליפול ואנחנו הולכים לבחירות מוקדמות, יש לי בקשה אחת מכל הישראלים בכל העולם. לא משנה באיזה מדינה אתם, ולא משנה כמה זה קשה. רוב הישראלים שנמצאים מפוזרים בעולם, זה החילונים שבינינו. אלה שכבר לא מסוגלים להתמודד עם העול של מדינה שלמה על הכתפיים. אלה שלא מסוגלים להתמודד עם דברים שקורים של שחיתות, ואלה שיש להם את הצורך פשוט לעוף מפה להפסקה. חילונים, דתיים לאומיים, זה לא משנה, זה לא החרדים. זה לא אלה שהפכו לכת ומשתמשים ביהדות כתירוץ ללמה הם צריכים להמשיך לחיות בדרך שהם חיים. זה לא מקובל. אם הקבוצות האלה הולכות לפרק את הכנסת, אני מבקשת בכל לשון של בקשה, כל ישראלי. אני הייתי בקנדה עכשיו, אחרי 15, כמעט 16 שנה, חזרתי, דווקא עכשיו עם הבלגן. כל ישראלי שנמצא בחול, אם המדינה הזאת מפרקת, אם החרדים מפרקים את הממשלה, בבקשה, תגיעו לארץ, תוודאו שאתם מצביעים. אנחנו צריכים כל בן אדם בשביל לוודא שהקהילות האלה, הקיצוניות, שעושקות ומקשות על ההתנהלות התקינה של המדינה שלנו, צריך לצמצם את כמות הכיסאות וההשפעה שיש להם בכנסת. הדמוגרפיה שלנו משנה. כל אחד מכם מפוזרים בעולם, אתם חשובים ואתם נחוצים. ההצבעה שלכם חשובה ונחוצה. תתארגנו עכשיו, אני לא יודעת כמה זמן זה ייקח, הבחירות, אם זה יהיה בחירות מוקדמות, אם זה הבחירות בעוד שנה, תתארגנו על עצמכם, תעשו מה שאתם צריכים, תבדקו עם השגרירויות באזור שלכם, אבל בבקשה, אנחנו צריכים את הישראלים שלנו כאן, להילחם במה שאפשר ולוודא שבוחרים כמו שצריך במפלגות שמייצגות את מי שאנחנו באמת. שלא נצטרך להמשיך לברוח לחופשות בחול במקום להצליח לתקן את המדינה שלנו כמו שצריך. תודה.